בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים בעזרת השם דף היומי בתלמוד עשר הספירות. אנחנו נמצאים בחלק ט"ו בשיעור מספר 46. עמודים אלף תשע"ז, תשע"ח. אנחנו נמצאים באות קס"ב. למדנו בשיעור הקודם שיש להבדיל, או אפילו בשיעור שלפניו, בין חסדים שניתנים בחיבוק הימין לחסד הנקרא לו ון דאבא, שניתן בזיווג לצורך ההולדה. שכדי להכין את הנקבה לא די לחבק אותה בשמאל, דיינו לתת לה השתוקקות, אלא יש לחבקה גם בימין. בימין הכוונה היא לתת לה הגיונות שהן הגיונות של אמונה. כאשר ההגיונות הן הגיונות של אמונה, אז ההגיונות הן הגיונות שמאפשרים לבוא לזיווג, שיהיה זיווג שלא לקבל לעצמו. כמו שבסוכות מכינים את הצלם, וזה התיקון שצריך לעשות. כאשר זעיר אנפין עולה להיכל אבא ואמא, אז נגרם בו שינוי ממה שהיה במדרגות הקודמות. השינוי הוא שהוא לא מקבל את העומק כפי שהסתלק מהמדרגה שלו. למרות שכך קורה במקומות אחרים, כמו למשל בגלגלתא, שכשבגלגלתא מסתלק האור, אז האור נשאר כאור מקיף, ומאיר לרשימות שנשארו בגלגלתא. בעולם הנקודים ראינו שזה לא קורה ממש כך, אבל בשאר המקומות כן קורה כך. הוא אומר לנו שפה זה לא קורה כך. למה? זה נקרא משל התחלפות המוחין באבא ואמא, שאבא לקח את כל קו הימין ואמא לקחה את כל קו השמאל. וכשזון עולים למעלה, אז זעיר אנפין מקבל רק מאבא. ובאבא אין אור מקיף שהסתלק, שהוא היה מקור של הערה לזון, אין את האור שהסתלק מהזון מצד הגבורות שלו באבא, אלא זה נמצא באמא. ולכן ההערה מצד אור המקיף שניתנים לזעיר אנפין ונוקבה, כשהם עולים להיכל אבא ואמא, ההערה הזאת מתחלקת. שזעיר אנפין מקבל את החוכמה והחסד, שזה צד הימין, והנקבה מקבלת מצד השמאל. המשמעות מהתהליך הזה, שיש חלוקה בתפקידים של זכר ונקבה. על זה כתוב לנו זכר ונקבה ברעם. אבל כשהם יורדים למטה, הם יורדים מפוצלים לשניים. לכאורה, למה הוא לא הוריד אותם יחד? היה אומר, נגיד, ראובן ורות ירדו יחד, והם זוג משמיים. כמה פעמים אנחנו מנסים לברר, וכל אדם, כל צעיר וצעירה באים ורוצים לדעת האם זה הזיווג שלי משמיים או לא. כי אם זה הזיווג שלי משמיים, אנחנו מוכנים לעשות הרבה בחיים, אבל אנחנו לא יודעים בוודאות. ומה התשובה שלנו אליהם? אחרי החופה זה יהיה זיווג משמיים. לא זאת התשובה שלנו אליהם. התשובה שלנו אליהם, תעשו שאתם תהיו זוג משמיים. זה מונח עליכם. והם שואלים, מה זה מצד האמת? התשובה שאנחנו לא יכולים לדעת לעולם את האמת באמת, קשים זיווגים לקדוש ברוך הוא כקריאת ים סוף, כיוון שלפעמים העבודות שצריכות לעשות הן עבודות חלקיות. כך אומר הזוהר הקדוש, שלעיתים הקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים שהם לא אותו זיווג משמיים, כי באו לעשות עבודה חלקית. כמו שהיה עם אוריה ובת שבע, שבאה לעשות עבודה חלקית, ולאחר מכן יכול היה לקחת אותה דוד המלך. גם אנחנו לוקחים לפעמים רצונות כדי לעבוד עליהם, שאי אפשר לעבוד עליהם בצורה מלאה, אלא עובדים עליהם בצורה חלקית, ולאחר מכן אפשר לעשות עבודה יותר גדולה. זה יכול לבוא באותה אישה, וישר המחשבה של האנשים היא מחשבה גשמית. רגע, אתה צריך להתגרש מאשתי או לא להתגרש, או היא האישה או לא האישה. ברגע שמתחילים לחשוב בצורה כזאת, אז טועים במחשבה. למה? כי עוד פעם מעבירים, תודה רבה, עוד שוב מעבירים את המחשבה רק למחשבה גשמית על הפעולה. קודם כל תלמד להתייחס ככה לחיים, לרצונות שלך עם עצמך.
שלא תמיד אתה פוגש את הרצון ויכול לעבוד אליו בצורה מלאה, אלא אתה יכול לעבוד אליו בצורה חלקית, וגם עבודה כזאת היא עבודה ראויה. ובכל אופן, אם נחזור לענייננו, אז כתוב שזכר ונקבה ברעם, אבל כשהם יורדים חזרה, אחרי שהם מקבלים את התפקיד שלהם מלמעלה, אז הנקבה מקבלת תפקיד. וגם האיש, הזכר מקבל תפקיד. הוא מקבל את התפקיד לחסדים, והיא תפקיד השקרות, אבל, וזה הקונץ הגדול, שניהם צריכים לעשות את זה לטובת היחד. לטובת זה שהם יתאחדו שוב. כי הרי מה שהיא קיבלה, זה לא באמת רק של ההשתוקקויות האלה, זה גם שלו. ומה שהוא קיבל חסדים זה לא רק שלו, זה גם שלה. ולכן כל אחד מהם קיבל את התפקיד בשביל היחד, לא בשביל עצמם. וכל אחד מייחס את זה רק לעצמו. יותר גרוע מזה, כל אחד צועק על האחר, למה אתה לא מביא את זה? למה אני? זה התפקיד שלך, תביא את זה אתה. ככה כשמישהו נגיד, הוא יותר נגיד איש שיח בבית, והאישה פחות אשת שיח. אז הוא צועק עליה, למה את לא אשת שיח? והיא צועקת עליו, מה היא צועקת עליו? למה אתה בורח בכלל מכל המטלות שלך? למה? כי זה התפקיד שלך, תפקיד של המטלות. ולמה אתה לא, למה אני לא משוחררת? כי זה התפקיד שלך, להביא את השיח הזה ליחד. זה נכון, אני לא תהיה אשת השיח הכי טובה, אבל אתה תביא את זה ליחד, זה התפקיד שלך. ואל תצעק עליה שהיא לא מביאה את זה ליחד, זה התפקיד שלך, זה לא התפקיד שלה. אבל היא לא רוצה, תגרה אותה לרצות. כמו שהיא צריכה לגרות אותך לרצות יותר פרקטי. ברגע שצועקים את החיסרון של השני, ברגע שאתה צועק את היתרון שלך על השני, אתה טועה בדרך. אז פה אנחנו רואים שכל אחד בא ומקבל את התפקיד שלו בתוך מערכת, כדי שהוא יפעל את התפקיד שלו לטובת היחד. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. בוא נראה מה אומר לנו בשיעור הזה. אומר לנו באות קוף סמך בית כך. ונמשכים מזיווג, האי בית מנציפח. מה זה בית מנציפח? אחד מאימא שלו על ידי זירנפין, ואחד על ידי זירנפין במקומה. במקומות אחרים גם מדבר מבית מנציפח. שם של זירנפין בקטנות ושל אימא בגדלות. כאן הוא מחלק את המנציפח דגדלות לבית אבחנות. אז לשים לב, לא בכל מקום שכתוב בית מנציפח, כתוב על אותו דבר. בחלק ת' למדנו על בית המנציפח באות מם ג', שם למדנו על בית מנציפח שבבחינה ה' של הנקבה הוא נותן את מנציפח א' מהזירנפין, היא מקבלת, סליחה, מנציפח א' מהזירנפין, מנציפח הבית מאימא בבחינה הוו שלה. פה מדבר על בית, בחינות מנציפח בגדלות. אז א' ביסוד אימא. וב' ואחד ביסוד המלכות. ואחד נמשך לחוכמה, לצמצום א', נראה את זה בהמשך, מה זה אומר. ואחד נמשך לאיתרא דגבורה שמקבל את המלכות. למה צריך לומר איתרא דגבורה שמקבל את המלכות? כי היא לא יכולה לקבל את זה לבחינתה עצמה. איתרא דגבורה זה כמו זיווג על צד המלכות. אם ניתן לה לעשות זיווג על צד המלכות לנקבה, אצלה העצם של המלכות שלה היא של צמצום א', והיא לא יכולה לעשות זיווג על זה. היא תעשה זיווג על זה, היא תישבר. כי המלכות הזאת נגנזה ברדלה. אז מה היא עושה? היא מתקללת בזירנפין, והיא מתקללת באיתרא דגבורה של זירנפין. בדיוק, במסך של צמצום א' של זירנפין. למה לא כן מותר? כי הוא שייך למידת ההשפעה, ולכן לא כן מותר. מי שרוצה לקרוא על זה יותר, יסתכל פה בחלק הזה, בחלק ת"ו, בתשובה ז'. שם הוא מסביר את זה יותר. לא מיד בתחילת התשובה, אבל לקראת סוף התשובה. בתשובה ז'. ועל ידי אותה
היתרה נמשך אותו המצפח הבטל, יסוד את דמלכו. ואלו המצפח כפולים, הם יותר נמתקים. כי חוכמה היא גבורה בשורשה. כי לך חוכמה דרחבי נתלבשה בגבורה דעתיק, שמה כדי לדחות את האור. נראה למטה, באור פנימי. ונמשכים מזיווג, ההוא בית מנצפח, אחד ביסוד אימא, אחד ביסוד מלכות, ואחד נמשך לחומר ואחד נמשך ליתרת גבורה, אבל ידע נמשך אותו מנצפח הבן. כך כתוב למעלה, מפרש בעל הסולם. שיש בזיווג ההוא בכללו מעט עליית מן, כוונה עליית מן לצורך גדלות, להבדיל ממנצפח דקטנות שקיבלה מזירנפין בבחינת האי שנקראת נער, עד ביאתו למקומו, בית מיני מנצפח. שא' היא מקבלת באמא שלו על ידי זעיר אנפין. דיינו בית התקלותה באמא, אילאה בזיווג דה חוכמה ובינה. מתי זה היה? מצד הזמן. גל, מתי זה היה מצד הזמן? יפה מאוד, ביום א' דרור שנה, יופי גל. שאז נבחן באמת שהחוכמה משפעת המנצפח ליסוד אמא. דהיינו על המן דה אימא, אלא משום שענו כבר נכללת באימא. על כן היא מקבלת גם כן המנציפח הזה. אז מי מקבל את המנציפח הזה? החוכמה, מי זה חוכמה? אור הפסג משפיע את האור הזה לאימא. אבל אימא, מכיוון שענו כבר התקללה בה, אז גם ענו כבר מקבלת את זה. זה נקרא שמקבלת מאימא. אמנם, אין הקבלה הזו מספקת אל הנוקבה, אלא שהיא צריכה לקבל אותו המנציפח בפעם ב' מן הזעיר אנפין. למה? שהוא העליון שלה. כי אמא היא עלי עליון שלה, היא לא העליון שלה. מתי התקבל את זה מזעיר אנפין? אחר רידתם למקום המצבם בסדר המדרגה. ואז נבחר שהמנציפח מושפע אל היסוד דמלכו. דיינו. אחר שהשיגה את המנציפח על ידי זעיר אנפין, שהוא העליון שלה, כבר הוא משפיע ליסוד, אל היסוד של עצמה, על המן דידה, על המן דידה, על המן שלה, על הביקוש שלה. וזה אמרו, אחד ביסוד אימא, דהיינו, למעלה בהיכל אבימה ביום א' דור שלה, אחד אחרי תקיעת שופר, שירדו למקומם, ונותן לה בעשרת ימי תשובה, זה נקרא ביסוד המלכות. שא' היא מקבלת על ידי התקללותה ביסוד אמא בזמן הדורמיתא. וב' היא מקבלת על המן של עצמה שהיא נבחנת ליסוד המלכות במקומה, לאחר התעוררות, לאחר גילוי האופיות ששבה למקומה. בבקשה דוד. בינות וגבורות זה נקרא חוכמה. גבורה בגימטריה כמה? ג' פעמים אב. ומה זה בינות? זה נקרא אב ריו. את הבינות זה לטובת צד החב דה ראש, והחב דה גוף זה מצד הריו. זה לא קשור להשלמת כלים, זה קשור דווקא לחסדים. דווקא ליכולת של בחינת הצלם ויכולת ההשפעה. גם של נקודת ההזרעה וגם של נקודה של הצלם. זה שורש לבית המאורות הגדולים. כן, שאלת את זה כבר. שואלת אותו שאלה כבר כמה שנים, תשים לב. וזה אמרו. אחד נמשך, הוא ממשיך להסביר לנו בעל הסולם מה שכתוב למעלה, ומביא לנו עוד מובאה מלמעלה.
מה שאנשים קוראים ציטוט, זה נקרא מובאה. אני מקשיב, אני לא מקשיב. וזה המאור. אחד נמשך לחוכמה, ואחד נמשך ליתרד גבורה. ועל ידה נמשך אותו מנציב החבט. מסביר בעל הסולם. כלומר, שהראשון נמשך מחוכמה לבינה, שהיא אימא. והיא, שם, מי זה היא? היא, הכוונה אימא, היא שם בבחינת גבורות זכרים. מה זה גבורות זכרים? מה זה בין גבורות זכרים לגבורות נקבות? גבורות נקבות זה מסכים לדחיית האור. גבורות זכרים זה מסכים לקבלת האור. זה נקרא מסכים לצורך גדלות. ומסכים וגבורות נקבות, לא זכרים, זה בקטנות לתחיית האור. אז מה שאומר פה גבורות זכרים זה מושג, צריך לזכור אותו. למה זה בדיוק ככה? זה צריך להסביר. נקרא הבדל בין זכור לשמור. צריכים ללמוד את זה, אבל זה המושג. גבורות זכרים, מסכים לצורך גדלות לקבלת אורות. כי קומת חוכמה זו יוצאת על המזלין. מה זה על המזלין? מה הוא רוצה להבדיל דוד? על המזלין ולא על מה? למה לא על תפארת? אפשר עם מיקרופון בבקשה. לא על תפארת, מה זה אומר? תפארת היא בצמצום ב' ורוצים להוסיף בצמצום ב' צמצום א'. מצוין. המלכות שנמצאת בתפארת היא על צמצום ב'. והרי רוצה אור הפסג שבא מצמצום א', אז צריך להפעיל מלכות של צמצום א'. המלכות של הדיקנה היא מלכות של צמצום א', וזה המלכות של המזלין. לכן הוא אומר יוצא על המזלין. שם מבחינת צמצום א', שם נבחנים לדינים תקיפין ברשע. לכן זה דין קשה ברשע. ועל כן המנציפר הזה נבחן לבלתי ממותק לצורך הנוקבה. מה זה? לצורך האימא שנמצאת שם זה כן דין ממותק. אבל לצורך הנוקבה שנמצאת שם זה לא דין ממותק. למה? שיכולה לקבל רק מזירנפין. שמקבל מבית איתרין ונותן לה איתרד גבורה. כי היא צריכה לקבל מאיתרד גבורה שבמוכין דזון. שהוא העליון שלה. כי בזירנפין איתרד גבורה היא כלולה בתת ראשונות, ולא כפי שמופיע במלכות שהיא עצם. זו נקודה שצריך להבין אותה. והיא לא מובנת אצל הלומדים, וצריך לזכור אותה. אני אתן משל, אני מפחד לתת את המשל, אבל אני עם אומץ נותן אותו. למה אני פוחד לתת את המשל? כי אנשים לוקחים את זה לדברים חיצוניים, את המשל. אבל אני אתן בכל זאת, לפחות חלק שיבינו את המשל בצורה נכונה. כאשר אנחנו אומרים שהאישה צריכה לפעול עם ההשתוקקות שלה, אז אם היא תפעל עם ההשתוקקות שלה, העצמית שלה, אז יהיה נזק גדול מאוד. צריכה להשתמש עם ההשתוקקות, אבל לא שלה, שהתקללה וקיבלה אותה מהזכר. כי אם ההשתוקקות היא רק שלה מצד עצמה, זה יהיה הרס, זה יהיה כמו דם נידות. ולכן כל ההשתוקקות שלה צריכה להיות נגזרת מהזכר. מה זה מהזכר? או אם נאמר את זה באדם אחד, ההשתוקקות של הלב לא צריכה להיות של הלב מצד הגוף, אלא רק ממה שהוא הבין שזה נכון להשתוקק אליו. משם תגזור את ההשתוקקות שלך. כי אם ההשתוקקות תעבוד לבד מצד עצמה, היא תביא הרס בעולם. למה? כי אנחנו עוד לא מוכנים להרגיש מה נכון ומה לא נכון מצד הלב. זה אומר שמלכות נגנזה ברדלה, וכאשר היא באה לפעול את ההשתוקקות שלה, את צמצום א' שלה, היא תתעוררות ההשתוקקות, אם היא תפעל מטעם עצמה, תהיה שבירה. כי זה מלכות של צמצום א'. היות והזכר הוא שייך לתת ראשונות ולא למלכות, אז מותר לו לפעול בצמצום א', כי זה לא עצם אצלו, זה רק התקללות. אבל אצלה זה עצם ההשתוקקות. ואם היא תפעל עם העצם שלה, אז היא תגרום לשבירה. וזה נקרא צד הגבורה, שאסור להשתמש בצד הגבורה של העצמה. אם היא משתמשת בגבורה של העצמה, היא עצבנית, היא הורסת, היא בועטת, היא רוצה להשתלט על כל דבר שיש סביבה.
לא, אל תפעילו את זה עכשיו על נשים שלכם, כן? לא חשבתם, ברוך השם. כן? הצמדת? לא, אוקיי. אז זה, לכן היא צריכה לקבל מהיתרא דגבורא שבמוחין דזון. זאת אומרת, היא רוצה צמצום מאלף, את לא יכולה לבד. תתקללי בזון. זאת אומרת, תקבלי את איתרא דגבורא שלך, מה זה איתרא דגבורא? מסך על צמצום מאלף, מי זה אירנפין? לא מעצמך. מעצמך נגנז ברדה, לא משתמשים איתו. ואם הוא יגיע, לדחות אותו. ואם אני מאוד רוצה, לדחות אותו. זה לא נגזר מהשכל הישר, לדחות אותו. אבל קשה, אז להתקשות. אם לא נצליח, ניפול. על ידי המלכות דאמא שאינה כלולה במוחין דזעיר אנפין. ששם יוצאים המוחין דנוקווה מחדש. בראש הזעיר אנפין. ואחר כך הוא משפיע עליה על ידי נעי שלו. כנל בדברי הרב, בחלק זה בעוד כופלון ור. ואז נמתקין המנציפח בסוד מנציפח כפולים. מה זה כפולים? גם קיבלה מאימא, וזה יצר בגירוי לרצות בכלל, ואז בא לקבל מזעיר אנפין. דהיינו מיתרא דגבורא שבמוחין דזעיר אנפין. זה אחד, ומלכות דאמא אשר שם, זה השני. הסדר הוא הפוך, כן, קודם קיבלה מלכות דאמא, אחר כך קיבלה מזעיר אנפין. ונמתקים כל צורכם, מה? הם קיבלו את זה בשני שלבים, זה מנציפח כפולים נקרא. שניהם לצורך השלמת כלים שלה, לצורך הגדלות. ונמתקים כל צורכם בסוד שהדינים נייחין בסייפה. למה? כי נעשים למוחין דנוקווה, מצד רחמים דווקא. וזה אמרו, נמשך ליתרא דגבורא על ידה, ועל ידה נמשך אותו מנציפח חבט. דהיינו, ליתרא דגבורא שבמוחין דזעיר אנפין, אשר יתרא דגבורא שבמוחין דזעיר אנפין, אשר יתרא דגבורא זו... מה קראתי? עוד פעם. דהיינו ליתרא דגבורא שבמוחין דזעיר אנפין, אשר יתרא דגבורא זו משתתפת עם המלכות דאמא. שהיא קיבלה בחלבא ואמא בעת הדורמיתא, ביום א' דור השנה. שאז יוצאים המוחין דנוקווה על שניהם. ושם הם מתפשטים אל היסוד דמלכות, היינו היסוד דנקבה, ששם ביסוד דנקבה, שם מקום ההשתוקקות שלה. הלאה. אז בקיצור, מה שאמר בקטע הזה, שצריכה לקבל את ההשתוקקות שלה מהזכר ולא מעצמה. אז בשביל מה היא קיבלה מאימא? יכלה לקבל מאימא כשהייתה בהתקללות, כמו בעיבור איתה, רק לסוג של גירוי, אבל לא בפועל. כשהיא באה לקבל בפועל, היא צריכה להשתמש בגירוי הזה כדי לקבל מהזעיר אנפין. מה זה נותן לה בעצם הגירוי הזה מאימא? שהיא יודעת שזה קיים אצלה. משהו שהוא יותר גדול בעצם מה שיש לה כרגע. יותר גדול, אבל רק כמקיף. אבל היא שואפת אליו. זאת אומרת, זה מה שיכול להפיל אותה גם מצד שני. אסור לה, היא צריכה לדעת שהוא קיים, ולהסכים, זה כמו ששאלנו, בשביל מה שמו את עץ הדעת בגן. שלא, אל תשים, ואל תגיד לי, אל תוכל. אתה שם את עץ הדעת ואתה אומר לי, אל תוכל, אתה שם לי את הכפית של הגידה ליד הפה ואומר לי, אל תוכל, אל תשים, תזרוק את הגלידה, אל תראה לי אותה. אומר לו, אני נותן לך לדעת שהעצם שלך זה צד של השתוקקות, אבל אני מבקש שלא תשתמשים בו, כי החוסר ההשתמשות הזאת והיכולת לגזור מהשכל הישר את התענוג, זאת אומרת, אני רוצה להתענג, אבל אני גוזר את זה מהשכל הישר. זאת אומרת, זה לא שאני לא רוצה ליהנות מאוכל, אני רוצה ליהנות ממה שבריא, אבל אני נהנה מג'אנק פוד. בא לי עכשיו איזשהו ממתק כזה שיש לו, שכתוב עליו באדום, איך כתוב? סוכר ברמה גבוהה, וכתוב, לא נטרן,
שמן רווי ברמה גבוהה, כולסטרול ברמה גבוהה. ולמרות זאת אני רוצה לאכול את זה, כי בא לי. הבא לי הזה, זה בא מהצמצום א', כי זה לא מתחשב בהבנה שכלית, האם זה משמש לתפקיד שלו או לא. יהיו מזה נותך הרפואותיך, למה שתרצה ליהנות מדבר כזה? זה רק משל, כן? ליהנות ממה שאין בו שכל, אבל הוא מענה אותי, אבל אין בו שכל. זה המהלות של צמצום א'. אז זה שאני רוצה ליהנות, זה בא משם. אבל ממה ליהנות, תגזור את זה מהשכל הישר. גם אם אתה אוכל אוכל בריא, תהנה ממנו. אל לא תהנה, אתה צריך ליהנות. אבל תהנה מדבר אמיתי. אתה לומד משהו, אתה קורא משהו, אתה מסוקרן ממשהו. אתה סקרן מדברים אמיתיים. אבל אני סקרן גם מסתם שטויות. גם מה אמר רובן לצילה כשהם היו אצל דוד. בשביל מה אתה צריך את זה? מחר זה נגמר. לא יודע, אוהב, אוהב, בא לי. אני הולך ברחוב, קורא משהו, אני ישר מסתכל מה קרה. למה? אכפת לך מה קרה? מה זה קשור אליך? חדשות, אני אוהב חדשות. עושה פקק בכביש, כן. למה כל כך מעניין אותך? מה שכל מה שקורה, מתחשק לי, לא יודע. יש לזה שכל, יש לזה טעם. האם אתה מסוגל גם לא לשמוע? הבנת? המצר, המנציפר, אני ממשיך בפנים. המנציפר כפולים הם יותר נמתקים, כי החוכמה היא גבורה בשורשה. כי לכן חוכמה דרך רמבין התלבשה בגבורה דעתיק. מה אומר פה? איך מי יבין את זה אם לא למד חלק י' ג' אני לא יודע. פירוש. כי על ידי התחדשות, יציאת המוחין דנוקווה בראש הזירנפין, נעשו שם המנציפח כפולים. מה אומר? זירנפין מקבל לבחינת מקיפים את הגבורות ששייכים לנוקווה שקיבלה באימא בזמן הדורמיתא. ועכשיו הוא צריך לתת לה, הוא צריך למדוד לה אותם. איך? לאט לאט, לבחינתה. למה הוא מודד לה? כי הוא קיבל בסוד אחים בכורים גם בשבילה. ואז הוא מודד לה לאט לאט כפי שהיא ראויה. זה אומר שם, מנציפר כפולים, דיין מיטרה דגבורה דזירה אמפין, וממהלכו דימה. כנ"ל בדיבור הסבור. פה קצת צריך, אולי יש פה הערה של הרבש, אני לא יודע. מהלכו דימה פה, הכוונה למהלכו דצמצום בית, שלהבדיל ממה שאמר קודם, יסוד די אימא, שבהיכל אבא ואימא, שנחשב לצמצום א', וכאן אומר מלכו די אימא, כוונה לעודם די אימא, שזה נקרא צמצום ב', אבל לא, לא ייכנס לזה. מה? נכון. כנ"ל בדיבור הסמוך, ואז נאי חין הדינים ונמתקים כל צורכם, אבל בעוד שם מבחינת יציאת המוחין באבא ואימא, שהם מלבישים לגר דאריך בעת הזיווג. שאבא מלביש לקיטרא דאריך אנפין, ואמא מלבשת למוחא סתימה. שמוחא סתימה היא מבחינת גבורה דעתיק. היות שראשי אריך אנפין הלבישו ויצאו מבחינת חגה דעתיק. ונמצא שאמא מלבשת אז למוחא סתימה דאריך. כן, ונמצא שאמא מלבשת אז גם לגבור הדעתיק. כי חוכמה סתימה מלבשת על גבור הדעתיק. שם נגנז מבחינת המלכות לצמצום א' כנ"ל. כנ"ל בחלק י' ג'. מה למדנו בחלק י' ג'? שעתיק בצמצום ב' הוריד את האחב שלו מתחת לראש. ועל המקום של האחב שלו, היות והם היו למטה מהמסך, אז הם נקראים גוף, וגוף נקרא חגת. ועל הראש הזה, ועל הבחינת החגת האלה, הלבישו ראש דאריך. הראש הראשון של אריך, היה לו ג' ראשים, הראש הראשון של אריך יצא על בחינת החסד של אריך, הראש שני על בחינת גבורה דעתיק. אמרתי, אריך עתיק. אז עוד פעם, ראש הראשון גלגלת יצא על חסד דעתיק. וראש שני גבורה, המור הסתימה יצא על גבורה דעתיק. אז זה מה שהוא אומר פה, כי חוכמה סתימה מלבשת על גבורה דעתיק.
שם נגנז בחילת המלכות לצמצום א', כי הגבור הדעתיק, שם פעלה בוצינה דקרדינותה, אמרנו שצמצום א', אבל רק בבחינת דחיית האור. הכן מקומת חוכמה זו שאימא מקבלת שם, יש בחינת גבורה דעתיק, שהיא גבורה קשה, איתה מיותה מצמצום א', למה היא קשה? זה נקרא בוצינה דקרדינותה, כמו חיטין קשים, שהם דוחים את המדרגה. שהיא גבורה קשה, איתה מיותה צמצום א', וזה אמרו לכן חוכמה דרך אנפין, להתאבש בגבורה דעתיק. לכן חוכמה דרמבין נתבש בגבורה דעתיק, דיינו חוכמה סתימה דעריך, שבתוכה גבורה דעתיק, ששם מלבשת אימא בעת הזיווג של אבא ואימא לצורך זון, בהיות זון בהיכל אבא ואימא, ואבא ואימא במקום ראש דרך אנפין. כאשר אימא מלבשת על מוח הסתימה, שמוח הסתימה מלבש על גבורה דעתיק, שהיא דין קשה של צמצום א', ועושה זיווג על המזלין. הבנו את הסיבוב הזה. בקיצור, מה הוא אומר? מה שמלכות מקבלת בהתקללות באימא, זה מוחין שבאים מצמצום א'. והוא יראה למה זה צמצום א', ובדיוק מאיפה זה בא. והגיע עד גבור הדעתיק, ואמר, רגע, מי זה גבור הדעתיק? גבור הדעתיק זה מלכות של צמצום א', שרק דוחה את האור, שאסור לקבל אליה, זה מלכות שנגנזה ברדלה. והיא נקראת בוצינה דקרדינותה. נר שמחשיך, שמסלק את האור, לא משתמשים שם במלכות הזאת לזיווג, אלא רק לתחיית האור. ומהמלכות הזאת היא מקבלת, לכן זה נקרא קשה. לכן זה נקרא דינים קשים. ועל כן, המנציפר הזה שבנוגבה מקבלת, ותקללותה במנדאים, הילה אינו ממותה כל צורכו, כי הוא דין קשה. כי יש מבחינת דין הקשיה, שאינו ראוי אלא נוגבה נפרדת. למה דין הקשיה? כי גבורה מצד צמצום א'. ולפיכך הם יורדים שם למוחין דזירה, פין. מי? אותם גבורות. הם מתמתקים שם בסוד מנציפר כפולים. והיא מקבלתם על ידי זירה פין עצמו, דרך נאי שלו. ואז הם יותר נמתקים, כי הוא ממתיק אותם יותר, ונותן לה אפשרות לקבל את זה לא בצורה שלמה, אלא רק את ההתקללות של המוחין הללו. אז הגענו לקופת המחווה למטה, אבל למעלה, קראנו רק את קוף סמך ב', אז אנחנו נקרא עכשיו למעלה את קוף סמך ג', קוף סמך ד' וקוף סמך ה', ואז נסכם. קוף סמך ג'. עוד לא. תודה. והנה אחר שירדו שם ונעשו כולם מקיף על ראש דנוקווה שהעליון שלה שהוא זירנפין מקבל את האורות השייכים מבחינת מקיפים ואחר כך שירדו למקומם ייתן לה לאט לאט. אז מתחילים לקנוס תחילה בינה וגבורה בפנימיות זירנפין, ושניהם בהוד דה אימא. מה זה בהוד דה אימא? אימא נותנת את המוחין דרך לבושי מוחין. לבושי מוחין האלה קוראים נהי. ההוד הוא הלבוש מוחין של קו שמאל. לכן הוא אומר שנותן את הבינות וגבורות בפנימיות ושניהם בהוד דה אימא, בלבוש מוחין שנקרא ההוד. ואז מתפשטים ג' פרקי הוד בכל קו שמאלי דזירנפין. פרק אחרון נעשה מוח בינה אל המלכות. והנה כשנסתלקו בינה וגבורה מזירנפין. כאן נזכר בסוד השינה. אז היום ירין בנו כבר לאה ולא ברחל. למה בלאה? כי בגובה קומה עם זירנפין, לכן היא יכולה לקבל את ההערה הזאת. בסוד אור מקיף. ומשם נמשך אל המלכות דרחל. ואינן ישנות כמו הזירנפין. רוצה לומר שלאה אינה ישנה כמו הזירנפין. כי היא לא איבדה את המוחין שלה. זה צריך עוד להסביר, זה
תחושה קשה פה אינן ישנות. קוף סמך דלת. ואין מעניין חתך. שם בית אחוריים דזון. ג' בחינות. שיש בהוויה, אחד בהוויה, אחד במצפץ. מה זה מצפץ? זה י' כ' ו' כ' באותיות אדבש. שמה זה אדבש? שתף כנגד א', שין כנגד ב' וכן הלאה. אז ההי כנגד הצדי. כי אם אני סופר חמש אותיות, תף, שין, רש, קוף, צדי, זה האות החמישית. זה כנגד א', ב', ג', ד', ה'. אז הצדי כנגד ה'. אז זה צדי צדי, זה כנגד ב' ה'. והיוד היא כנגד ב'. והוו כנגד פי. כי אחרי הצד יש פי. אז זה מצפץ. הבנו מה זה מצפץ? אוקיי. ויש אחד באלוקים. אז בהוויה מצפץ ואלוקים. כי אני כבר בית האצילות הראשון, לא הייתה רק נקודה אחת בלבד. וזה הנקודה נקרא אישון בתיים. שהיא צד המלכות, שנקראת בת עין, בצד השחור בעין שיש בו ארבע צבעים. ובנקודה הזו מתחיל כל בניין מציאותה. והיא לבדה, דיינו המלכות, שרק היא יכולה להיות איתו פנים בפנים, אבל כמובן לא כאשר היא במצב של נקודה, אלא היא לבדה יכולה להיות פנים בפנים עמו, כשהיא תתגדל. וזהו שורש כל בחינת הנוקבה. זהו ראשית ואחרית כל דירושיה. כל מה שנגיד על הנוקבה, זה מטעם הראשית הזאת שהיא נקודה, שרק היא יכולה לבוא בזיווג איתו, כי לא מצא עזר כנגדו חוץ מהנקבה, אבל היא צריכה לגדול. בלי שתהיה גדולה, היא לא תהיה עזר כנגדו. אם צד הנקבה של האדם יהיה כמו בהמה, בבהמה הוא לא מצא עזר כנגדו. אז אם הוא רוצה שהיא תגדל, הוא כמובן צריך לתמוך בה בגדילה הזאת, כמו שאזירן פין תומך בגידול של הנקבה. קוף סמכי. די כי הנקודה שנצלה תחילה היא כתר שבה. שהייתה נקודה אחת לבד. כמו שלמדנו באות מ"ג בחלק ט' על שבע הבחינות שלנו כבר. ותחילה קודם העיבור שלו הייתה בסוף היסוד למטה ממנו. איפה למטה ממנו? בסוף היסוד? בשליש תחתונת היסוד. בסוד וכל בשל שפר הארץ. בזמן העיבור עלתה על היסוד והלבישתו והגדילה ונעשתה הכוונה, צריך לתקן פה, נעשתה כמידת היסוד. זאת אומרת שהייתה ספירה שלמה במצב הקטנות שלו. ובהיניקתה, כשהייתה בהיניקה, כשהוא היה כבר בגדלות לנשמה, היא הייתה ביניקה, עלתה עד התפארת מאחוריו. ועשתה איתו זיווג אחור באחור, ונגדלה כמידת התפארת ממש. כמובן, אחר כך צריכה לעלות גם לבחינת הדעת כדי להיות גדולה. פה הוא חוזר קצת להגיד לנו שכל הבחינה הזאת של הנקבה, היא להגדיל אותה עד שתהיה מספיק גדולה וראויה לזיווג איתו. אז בואו נעשה סיכום. מה עשיתי? אוקיי. סיכום. זה שיעור מספר 45, לא, 46. סיכום לי, שיעור מספר 46.
בחלק תדבר. הזכרנו שלמדנו בשיעור הקודם שזירן פין כשעולה לאחל אבא ואמא לא מאיר לו אור מקיף כמו שיש לכל מדרגה שמסתלק האור והאור שמסתלק מאיר לה כאור מקיף, מאיר לאותה מדרגה, לרשימות כאור מקיף. מדוע זה קורה בזירה פנקח? מכיוון שזון, כשעולים לאכל אבא ואמא, אז הם מתחלקים. שזירה פנקח עולה לאבא ואנו כבר עולה לאמא. על זה נאמר לנו שהייתה איזושהי הכנה בשמיים לחלק את הזכר והנקבה לשניים. על זה כתוב זכר ונקבה ברעם, שבהתחלה הם היו יחד. עלו למעלה, נעשה איזשהו סדר כדי להפריד ביניהם. אחר כך ירדו למעלה כנפרדים ויש להם תפקיד להתחבר. למה מפרקים אותם לשניים כדי שיתחברו? בדיוק כמו שמפרקים לילד את הפאזל כדי שיחבר אותו. האם זה בגלל שההורים אכזריים? בגלל זה מפרקים לילד את הפאזל? תשובה לא, כדי שהילד יהיה שותף להתחברות. כשהילד בעצמו מחבר, אז הוא יודע איך לאהוב, יודע איך לחבר. לכן נתנו לזכר ונקבה פירוד, כדי שהם בעצמם יחברו, כדי שהאהבה תהיה חלק מהם. לכן נתנו להם את הפירוק כדי לחבר, בדיוק מה שנותנים לילד. וזו הסיבה שהזכר ונקבה ירדו למטה לעולם מפורדים, כדי שהם יתחברו. מצד חוכמת הקבלה, זה קרה מכיוון שזירנפין לא מקבל אליו עצמו, לבחינות שלו, את האור מקיף של בינות וגבורות, אלא רק הנקבה. והוא מקבל רק חוכמה וחסדים. ככה זה קורה בהיכל אבא ואמא, דהיינו במקום ההכנה של זירנפין ונוקבה, שבאים לעולם לצורך הגדלות. כשהם קטנים, אז הם כמו אחים קטנים, אין בעיה ביניהם. כשהם גדולים וצריכים לבוא בזיווג, אז הם צריכים כל אחד להתגדל בבחינה העצמית שלו. יש פה עניין גדול ללמוד מה זה עניין, עניינים של ערווה, אבל להיות ולא הזכיר את זה פה, אז אנחנו נלמד את זה במקום אחר. ותדעו שמפה נובע הרבה עניינים של מה יהיה ערווה וממה צריך להיזהר. הנקודה שלמדנו בשיעור של היום דווקא, היא להסביר לנו מה מקבלת הנקבה למעלה בהיכל אבא ואמא, ומה היא מקבלת כשהיא יורדת למקומה. אז התשובה קודם כל בגדול, מה שהיא מקבלת למעלה באבא ואמא, היא מקבלת מאמא מנצפח. מה זה מנצפח? האותיות הסופיות. האותיות הסופיות מראות על מלכות. גימטריה פר. פר זה בקו שמאל, שהשור בקו שמאל. אז הפר הזה, שהיא מקבלת את המנצפח א', שהיא מקבלת, היא מקבלת בהיכל אבא ואמא, והיא מקבלת את המנצפח האלה מאמא. מאיפה יש לאמא את המנצפח האלה? במצב שזון עולים להיכל אבא ואמא, אז אבא ואמא עצמם עולים לראש דאריך. ושם יש מלכות של צמצום א', שזה מלכות שמייצרת השתוקקות גדולה מאוד. עכשיו, המלכות נמצאת קצת באיזושהי בעיה. מצד אחד, היא רוצה לפעול את התכונה העצמית שלה. שמה התכונה העצמית של הבריאה בכלל? התכונה שלה היא תכונה של רצון לקבל, של השתוקקות, כמו שנפגעה המלכות באינסוף. נבראה כמשתוקקת. אז היא אומרת, מה העצם שלי? העצם שלי היא שאני אשתוקק. אז אומרים לה, נכון, זה העצם שלך, ואנחנו רוצים לספר לך שאם תפעלי את העצם שלך של ההשתוקקות, את תמותי. אבל כשאת עולה פה להיכל אבא ואמא, זה המנצפח שאת מקבלת. אבל לא כדי שתשתמשי בהשתוקקות הזאת איך שהיא, אלא תצטרכי לעבור איזשהו שינוי. איזה שינוי אני אעבור? תצטרכי לקבל מנצפח הבית. עוד מנצפח, עוד אותיות סופיות, עוד מלכויות, שהאותיות הסופיות זה המלכויות.
איך אני אצטרך לקבל אותם? את תקבלי אותם מהזעיר אנפין, אחרי שהוא יעשה עליהם איזשהו תהליך. ונתנו על זה דוגמה. שההשתוקקות לא יכולה להיות רק מטעם הגוף. למרות שהגוף הוא המשתוקק. כי אם ההשתוקקות תבוא רק מטעם הגוף, רק מטעם המלכות שנקראת גוף לעומת הנשמה, אז יהיה פגם. כי ההשתוקקות של הגוף שעומד בפני עצמו מייצרת מוות, נגף, מגפה. לכן צריך השתוקקות מטעם הזעיר אנפין. זאת אומרת, ההשתוקקות צריכה להיגזר מהשכל הישר. כשאתה משתוקק, תשאל את עצמך, זה מועיל? והלב, או הגוף, אומר, מה אכפת לי מועיל או מועיל? תן ליהנות מהחיים. מה זה משנה מועיל או מועיל? אומרת, זה בריא או לא בריא? עזוב בריא, טעים. טעים, מה זה בריא? ואומרים לו, זה טוב שאתה רוצה טעים, זה מה שקיבלת במנציפך א', אבל טעים, עכשיו תקבל במנציפך ב', רק מטעם השכל הישר, שזירן פינתה לך, וזה נקרא מנציפך ב'. זה נקרא איתרא דגבורא שנותן זעירן פין לנקבה. זה היה עצם השיעור היום, ועל זה אמר לנו כל מיני פרטים והסביר לנו מי זה איתרא דגבורא, למה היא נקראת כך, מהיכן מקבלים אותה, והסביר לנו את כל הפרטים בחומת הקבלה. אני אגיד רק בקצרה, שאת איתרא דגבורא הזאת של צמצום א' מקבלים מגבורא דעתיק, שהיא נקראת מוצינא דקרדינותא, הכוח הזה זה כוח דווקא של דחייה ולא של זיווג. ויש בלבול בעולמות שכשמישהו מקבל משהו, מקבל מכשיר כדי לדחות, לפעמים הוא משתמש בו בצורה לא טובה. לכן אדם צריך להיזהר. כשיש לך את כוח השלילה, אתה צריך להיות במודעות מאוד מאוד גבוהה. כי תת המודע לא מבדיל בין שלילה לחיוב. כשאומרים לתת המודע, אל תחשוב על פיל ורוד, אז על מה הוא חושב? על פיל ורוד. אז כשאומרים לך, אל תחשוב על המכונית מרצדס הזאת, אז על מה אתה חושב? על מכונית המרצדס. אבל אל תחשוב עליה, כי תת המודע לא יודע מה זה לא. הוא לא מכיר את המילה לא. הוא אצלו לא וכן זה שם בצד, חושב על עצם הדבר. למה זה קורה? טוב, צריך ללמוד בתורת הנפש למה זה קורה. אבל באופן עקרוני, כשזה קורה, כשלוקחים את המלכות הזאת של המוצינא דקרדינותא, אז יש הרגשה לנקבה, אני משתוקקת, אני רוצה. ולכן זה חייב לעבור תיקון. למרות שהרצון הזה הוא רצון של לא לפעול, זה רצון של לדחות את האור, אבל יש שם השתוקקות גדולה. עתיק יודע. עתיק מכיר את זה, נתן לאריך אנפין, אריך אנפין פועל במוח הסתימה, דוחה את האור, יודע, מודע לזה. אבל הנקבה שמקבלת את זה היא לא מודעת. אם היא תרד למקומה, היא תרצה את עצם המלכות. עכשיו היא, זה העצם שלה, אז היא יפעל עליה מאוד חזק. זעיר אנפין כשמקבל את זה אומר, רק רגע, זה לא עצם, אצלי זה התקהלות, אני יכול להתגבר על זה. יש לי את המושכות שיכולות לעצור את זה. לכן אני יודע לעצור את זה. אני אעצור את זה. ואני אתן את זה בצורה חדשה, שזה נקרא איתרא דגבורא, שזעיר אנפין נותן לנקבה, ועכשיו יש לה את שניהם, גם את זה שיש לה את ההשתוקקות הגדולה, אבל גם את הכוון הזה, זאת אומרת, אני צריכה ליהנות, צריכה להביא את ההשתוקקות, אבל איך שהיא נגזרה מהזעיר אנפין. וזה הגבורה שהיא צריכה להביא לה יחד, והוסיף ואמר לנו, שכל הגדילה הזאת היא באה לאט לאט מאיזושהי נקודה עד המצב הזה של גדות כדי לבוא בזיווג פנים בפנים. שזה התכלית הרצויה. מה זה זיווג פנים בפנים? שגם לנקבה יש צד פנים שהיא גדולה וגם לזכר יש צד פנים שהוא גדול. היא תביא את ההשתוקקות אבל לא בשבילה אלא בשבילה יחד והוא יביא את צד החסדים וצד הידע וההתחברות לעליון שזה מבחינת היחד ואז הם יוכלו לייצר יחד יותר גדול משניהם. שהיחד הבריאתי הוא השתוקקות המחוברת לקדוש ברוך. ואת היחד הזה, הזון צריכים לפעול ולהוליד נשמות צדיקים, שזה נקרא הבנות, להוליד הבנות מטעם החיבור הזה, שבהבנה שלנו צריכה להיות גם השתוקקות, זה לא הבנה יבשה, זה הבנה עם השתוקקות אבל מהאמת. סיכום בנקודות.
סיכום בנקודות לשיעור מספר 46, נקודה ראשונה. בשיעור הקודם למדנו שהזכר והנקבה עוברים תהליך של פירוד, למרות שבאו יחד בתחילה. נקודה הבאה, פירוד זה נועד כדי לאפשר להם לייצר את ההתחברות שהיא מבחינת האהבה, רק שזאת צריכה להיות על בסיס של הבחירה ביתר דבקות, וצורך כך צריכים עוד תהליכים לעשות. נקודה הבאה. בשיעור זה למדו שהנקבה מקבלת מנצפח כפולים לצורך גדלותה. האחד בהיכל אבא ואמא, והשני מזעיר אנפין במקומה. נקודה הבאה, המנציפח שמקבלת מאמא הם מנציפח של צמצום א', שמקבלת, שהמלכות מקבלת מטעם התקללותה באמא, שמקבלת מגבורה דעתיק המשפיעה למוח הסתימה דעריך, שלשם עלתה אמא. נקודה הבאה, אם מלכות תשתמש רק במציפח אלו, אז זה יעורר את העצם שלה שמלכות היא מלכות. אם מלכות תשתמש רק אם מלכות תשתמש רק במציפח אלו, היא תשתמש בעצם שלה ולא יהיה לה על זה מסך, היות והיא מטעם גדלות כלי הקבלה, שהיא הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש. נקודה הבאה, התיקון שלה הוא לקבל את מנציפח הבית מזעיר אנפין, שהם יותר ממותקים, גם משום שמקבלת מהעליון שלה ולא מהעליון, וגם משום שאצלו הם רק התקללות ולא עצם. ועל כן היא מקבלת מנציפח של התקללות ולא את שלה. נקודה הבאה, אם מלכות מקבלת את מנציפח הבית מזעיר אנפין, לשם מה היא צריכה את מנציפח שקיבלה בהתקללותה באמא? באמא, לא באמא. נקודה הבאה, התשובה
מנציפר א', מלמדים אותה שהיא צריכה להשתוקק. מנציפר ב', ממה להשתוקק. עד כאן היום, תודה רבה.